שלום לכל הצופים בערוץ שלנו. בסרטון הזה אני רוצה לספר בקצרה על התחרות לילה בדייג עם מצוף במים מתוקים. התחרות התקיימה בלילה בין 18-19 ביוני באגם מונפורט. הסרטון הזה הוא אוסף של תמונות וקטעי וידאו שצולמו בהמשך התחרות על ידי או על ידי השופטים. ברצוני להודות לאופר עקיבא, מנכ"ל מרכז תיירות ונופש של מונפורט, על האפשרות לקיים את התחרות. תודה רבה גם לצוות המנוסה שלו, רינה, טובה, אסתר וחוסיין. התחרות הייתה מאורגנת על ידי מועדון דייג ישראפיש. בהכנות השתתפו מאיה ולינסקי ואני, אנדרי מזלין. אלכס ז'רניקוב עזר עם הובלת של הדברים ומדליות. צוות השופטים היה בנוי מסרגי גוסינסקי, אקסנה קוסרב וזלמנוביץ' אלכס. התחרות נמשכה כ-10 שעות. הסוד לתחרות ניתנה על ידי איגור סנדלר, חברה בייצור של פתיינות ניקה, ואלכס פאנקין, חנות ציוד למחשבים על פאן. אנו מודים להם משם של כל המשתתפים והשופטים. צפייה מהנה.